שלום, מדבר עמי שטילמן. אני מראה לכם עכשיו כלי שאני חושב שהוא מתאים לגינה שלכם. הכלי הזה נקרא KM56. זה מנוע שהוא קומבי, הוא מנוע שהוא שניתן להרכיב עליו כל מיני אביזרים. כאן יש את האביזר מסור, אביזר שרשרת, מסור שרשרת, שניתן לנסר איתו עצים לגובה. הוא מתחבר לכאן, לכאן, ויוצא יותר ארוך. כאן זה האביזר חרמש, אוקיי? האביזר חרמש מורכבת על קסטה של סטיל, קסטה של סטיל עם חוטים, אוקיי? ניתן לשדרג את, את האביזר הזה, הנה הוא כאן, הוא נכנס בקצה של ה... נכנס בקצה של הקומבי. ניתן לשדרג אותו עם האביזר הזה, שזה נקרא דיסק נינג'ה, שהוא להסביע מאוד מאוד קשה, אבל מסוכן לעבוד איתו, כי הוא יכול לפגוע בעצים, בציוד השקיה. אם עובדים איתו בזירות, הוא מאוד מאוד יעיל. יש אביזר נוסף, שזה נקרא קסטה ג'ט פיט, זה הקסטה הזאת, שמחברים אותה בקצה, יש לה חוטים מאוד מאוד עבים משוננים, שהם חותכים את העשב בצורה מאוד מאוד טובה. ויש עוד מספר כלים שאפשר להרכיב על, על החרמש הזה בעתיד. אני אראה לכם אותם רגע. יש סוג של סכינים לחרמש. יש אפשרות להרכיב מגזמת. יש אפשרות להרכיב מפוח על, על המנוע הזה. זה המפוח. זאת מגזמת נוספת, סוג של מגזמת נוספת. יש אפשרות להרכיב עוד כל מיני כלים על, על המנוע הזה. המנוע הזה, KM56, הכלי הזה, יכול לתת לכם פתרון מעולה לסוג הגינה שלכם, ויכול לתת לכם שירות לאורך זמן במגוון גדול מאוד מאוד של כלים. אם תרצו עוד פרטים, מחירים וכל מיני דברים כאלה ולהבין, מוזמנים להתקשר אליי. רמי שטילמן, יסוד המעלה. להתראות, ביי.